אהלן חברים, שלום. היום נדבר דקה על וילון הזברה פרימיום שלנו. עובי קסטה 6 מילימטר בצבע הבד, מנגנון מחוזק, אחריות ל-30 יום מהפתיחה, אנחנו היחידים שנותנים את האחריות הזאת. מנגנון הרמה צד ימין, הזברה הבד באיכות אטימה מעולה, אוטם 75% בסגירה, אפשר להיות ערומים בבית, לא רואים כלום, שובר שמש לחלוטין, מכניס חלק קטן מהאור. הווילון מגיע ב5 צבעים, לבן שבור שמנת כמו כאן, לבן שלג, שחור, אפור או צבע אבן, יורד עד 1.60 מטר או עד 2.60 לבחירתכם. מנגנון מגיע תמיד בצד ימין, אפשר להעביר לצד שמאל, לרשום לי בהערות, זה עולה 25 שקלים, אפשר לתקן לכל מידה, זה מגיע מ-80 סנטימטר עד 2.20 בקפיצות של 20 סנטימטר, אבל אפשר לתקן גם כל מידה. בחירה מצוינת, מחיר מעולה ומוצר מעולה. אחלה יום ותודה.